שלום שלום, צהריים טובים. אז מה את מספרת לנו? מה קורה כאן היום? מה שקורה פה היום זה בעצם חלום שמתגשם. כמו שאתם רואים, יש פה המון המון ילדים מכל הסוגים והמינים. הבת שלי שהיא בכיסא גלגלים, ילדים נורמטיביים, ילדים קטנים, גדולים. וכולנו בעצם פשוט נפגשים לשחק ביחד, לעשות כיף חיים, להכיר אחד את השני, ועושים איזשהו ככה חיבור מאוד ספונטני ולא ספונטני בו זמנית בין הילדים שלנו, של כולנו. איך זה התחיל בעצם הרעיון? הרעיון התחיל מזה שאימא אחת מדהימה בשם מורן פנתה אליי בפייסבוק ואמרה שיש לה חלום להפגיש את הילדים שלה, הרגילים, עם ילדים מיוחדים. ומפה לשם ישבנו בגינה שלי, תכננו איך זה יהיה, וכעבור פחות מחודש, הנה אנחנו, עושים את ההפנינג המקסים הזה ומאוד מתרגשים. ישבתי בבית, ראיתי תוכנית על ילדים אוטיסטים והחלטתי שאני רוצה לראות אותם ברחוב. את כל הילדים מכל הסוגים, אני רוצה שהילדים שלי יפגשו אותם, אני רוצה שהילדים של השכנים שלי יפגשו אותם, אני רוצה לראות אותם. אז כתבתי פוסט בפייסבוק, זה הגיע לעיניים הנכונות, וביחד יזמנו את המפגש הזה, ואני בטוחה שזה מפגש שימשיך, ואחת לחודש אנחנו ניפגש כולנו ביחד, לשחק ביחד. אני חושבת שבלי הפייסבוק זה לא היה יוצא לפועל, בטח שלא כל כך מהר, ובטח שלא בסדר גודל כזה, אנחנו רק בהתחלה ותראו כמה אנשים יש פה. אני מאמינה ורוצה להאמין שבעוד חצי שעה מעכשיו כל הגן שעשועים יהיה מפוצץ בילדים. אז כמה לייקים קיבלתם על העניין? כמה הענות הייתה? המון, קיבלתי הודעות בפרטי של אימהות, ילדים צריכים מיוחדים שמאוד התרגשו מהיוזמה ושממש מחכות למפגש ולהגיע, וגם לאימהות של ילדים רגילים, במרכאות אני אומרת רגילים, כי כל אחד סוחב איתו את התיק שלו ואף אחד לא באמת רגיל. אז באמת ההיענות הייתה מאוד מאוד גדולה, וככה הגעתי גם לאלינה, והפייסבוק פרץ את כל הגבולות. הגענו לכולם, גם לאנשים וגם לאנשים שרוצים לעזור להביא את הדבר הזה לידי ביצוע. תספרו לנו מה אתם עושים, מה קורה כאן, מה אתם עושים? פה תחנה של בועות, בועות הילדים הקטנים, להפעיל אותם. כמו שאת רואה זה הפעלה מטורפת, כמו שאת יכולה לראות כאן. אז מי שנמצא פה זה בעצם כיתה י' 5 בבית ספר אור תעופה וחלל. הכל התחיל בפוסט שאלינה רשמה בפייסבוק, שהיא רוצה לשלב ילדים בעלי מוגבלויות ביחד עם ילדים רגילים. הכרנו את אלינה כבר במסגרת יום המעשים הטובים, שכבר הכיתה הזאת היא עשתה ביחד פעילות עם ילדים מוגבלים, אז אנחנו היום ממשיכים את זה. התלמידים עושים פה כל מיני תחנות, יש פה תחנה של בועות, הבנות עושות צמות, יש שיפור, יש פינות יצירה, כדורגל וכדורסל. המטרה היא בעצם לדעת לשלב ילדים רגילים ביחד עם ילדים עם צרכים מיוחדים, והכל הם עושים בהתנדבות ובאהבה מכל הלב לקראת היום הזה. מה זה המיזם הזה היום? אנחנו עושים מיזם עם ילדים חרשים, אוטיסטים וכאלה, שמשתלבים כאילו עם ילדים רגילים, ועוזרים להם להשתלב בחברה. זהו, אני ממש מתרגשת מזה. שלום, אני אסתי, אנחנו אחראים פה על הפינת יצירה עם הילדים. אנחנו נותנים להם לצבוע, ואני חלק מהפרויקט הזה. זה נותנים לילדים שהם כאילו שונים מהחברה, ותמיד עושים אותם שונים מהחברה, נותנים להם מרגיש כמו ילדים רגילים, והם באים לפארקים, וכולם ביחד תמיד.